מבקשים ממנו כפרה לאורך כל השנה, לא בימות החול ולא בזמנים אחרים, יש רק יום אחד בשנה שאנחנו מבקשים כפרה, זה ביום הכיפורים. שימו לב שגם במהלך כל מה שעבר עלינו בסליחות, ועשיתם את תשובה, אנחנו לא מבקשים כפרה. אנחנו מבקשים סליחה או מכילה. תמחול ותסלח, תסלח ותמחול. אין תכפר, לא נמצא לאורך כל הדרך. אני רואה שיש פה משהו שצריך להבין אותו, מה זה הדבר הזה של הכפרה. אולי כדי להבין את זה, בואו נעורר על דבר שהוא באמת צריך ביאור בשיטת הרמב״ם בהלכות תשובה. הרמב״ם בהלכות תשובה, כשהוא מדבר על הוידוי, הוא אומר כל אדם כשהוא רוצה לעשות תשובה, הוא צריך להתוודות. זה לא מספיק התהליך של התשובה, אתה צריך להניח את זה בפה, לומר. מה כולל הוידוי הזה? הוידוי הזה כולל צער על העבר, חרטה על העבר, קבלה לעתיד, אבל לא רק זה. הוא כולל עוד דבר שבדרך כלל אנחנו לא שמים לב אליו. הייתי אומר שהוא איזה רף גבוה כזה שאנחנו כמעט לא מעזים לומר אותו, אבל הרמב״ם מגדיר אותו כחלק מרכזי בעולם הוידוי. אנחנו צריכים לומר, ולעולם אינה נשב לאותו החטא. כלומר, הדבר הזה שאני מצטער עליו, זה לא מספיק שאני מצטער, זה לא מספיק שאני אומר שמעכשיו אני אשתדל בעזרת השם ובלי נדר, אלא אני צריך לומר, אין מצב, לעולם, אינני חוזר לאותו החטא. זה מאוד תובעני. אבל שימו לב, באופן מפתיע, כשהרמב״ם מדבר על הוידוי של יום הכיפורים, הוא לא מזכיר את זה. זאת אומרת, הוא אומר, צריך להתקר על העבר, צריך לקבל העתיד, אבל אתה לא צריך להגיד שלעולם לא תחזור לאותו החטא. אף כשהוא מדבר על מה הרף של תשובה אומר, זה עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שהקדוש ברוך הוא יעיד עליו שהוא לא יחזור לאותו החטא. סיכום, כדי לא להתבלבל. בוידוי הקלאסי של כל יום ימות השנה, אנחנו, מי שאדם שרוצה לעשות תשובה והוא מתוודה, הוא אומר, אינני חוזר לעולם לאותו החטא. ודווקא בוידוי של יום הכיפורים הוא לא אומר את זה. עוד דבר שיערנו, זה על פי הנתיבות שלום, שלאורך כל השנה כולה אנחנו לא מבקשים כפרה, אנחנו מבקשים סליחה ומחילה. ביום הכיפורים אנחנו מבקשים כפרה, לא חושב שאנחנו מבקשים כפרה, הוא נקרא היום של הכפרה. טוב, צריך לעשות להבין. בעברית הפשוטה אגב, לכפר זה לנקות. ככה מופיע בחז"ל, ככה הפירוש, לנקות. בואו ננסה להבין באמת מה בין סליחה, מחילה לכפרה. אגב, מי שראיתי לפני כמה שנים בספר אני לדודי של הרב גינזבורג, על חודש אלול, על הימים האלה, על הימים הנוראים, הוא עושה חלוקה מרתקת, והוא אומר את הדבר הבא. חטא דורש סליחה. חטא זה הרף הנמוך של עבירה. זה לא שמתי לב. סליחה, לא שמתי לב. סליחה, לא שמתי לב שאתה פה. אגב, אני אומר בסוגריים, לפעמים זה הדבר הכי חמור. לפעמים הדבר הכי חמור זה שלא שמנו לב שאתה פה, ריבונו של עולם. לא שמנו לב, אתה לא בזירת ההתייחסות שלנו. אבל זה שוגג, זה בלי כוונה, זה לא שמתי לב. שום דבר פה לא היה באיזה כוונת מכוון, משהו דרמטי. סליחה שלא שמתי לב לנוכחות שלך, מעכשיו אני אשים לב. יש לנו מחילה. אגב, סליחה, אם נדייק, כך הוא כותב שם, זה מאוד מאפיין יחסים של הורים וילדים. כלומר, מה הדבר שהורה הכי היה רוצה ביחסים שלו עם ילד? אז הרבה פעמים הורים רוצים שהילד יעשה מה שאני אומר. אבל השולחן ערוך לא רצה שהילד שלך יעשה מה שאתה אומר. כיבוד הורים לא כולל לעשות מה שאבא או אמא אומרים. זה לא חלק ממצוות כיבוד הורים. זה לפעמים השתלטנות של הורים. כיבוד הורים זה לדאוג לרווחת ההורה, לעשות למענו וכו'.
יראת הורים זה אולי הדבר שאנחנו היינו הכי רוצים, שיהיה לי מקום בעולמו של הילד שלי, שאני אספר אצלו, שתהיה משמעות לאמירה שלי אצלו, אינו סותר את דבריו, אינו משיב על דבריו, אינו נכנס בדבריו, מה זה כל זה? זה יש נוכחות לדיבור של ההורה בחייו של הילד. אז אם ילד לא שם לב שאתה פה, אז זה הסליחה, יחסי הורים וילדים, לא שמתי לב שאתה פה, מעכשיו תהיה נוכח בעולמי, כלפי הקדוש ברוך הוא, יש לנו מימד של אב ובן, אז אבא, סליחה שלא שמתי לב שאתה פה, מעכשיו אתה נוכח בעולמי, ויש מחילה. מחילה זה תמיד קשור לעולם החובות, מחילת חובות, וזה אומר, יש לי חובות כלפיך, יש דברים שאני מחויב לעשות כלפיך, ולא עשיתי, לפעמים אני לא עשיתי ברמה של מזיד, ברמה של כוונה, לא עשיתי את החובות שלי כלפיך, הייתי מודע לחובות ולא עשיתי, על זה אנחנו זקוקים למחילה. משהו שלמדנו מהאויבים, לעשות מחילה, לחתור מחתרת תחת כיסא הכבוד, מחילה, מחילת חובות, שזה מתאים ליחסים של עבד ומלך, מצווה ומצווה, אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים, סלח לנו, אם כעבדים, מחל לנו. אוקיי? נדמה לי שהוא כותב שם שבראש השנה זה מימד של עבדים, ויום הכיפורים, בנים. שוב ובנים שובבים הרפא משובותיכם. סליחה, השם, זה בחודש אלול, סליחה, התבלבלתי. מה קורה ביום הכיפורים? יום הכיפור נכנס עוד גורם למערכת, נקרא כפרה. זה שייך יותר לדברים אולי שהם חטאים בעולם הזוגי. לא יחסים של הורים וילדים, לא עבד ומלך, איש ואישה. אני אסביר. הרבה פעמים יכול זוג להיות זוג מושלם. היא עושה כל מה שמצופה ממנה, הוא עושה כל מה שהיא מצפה ממנו. כל אחד בעמודת החובות יכול לסמן וי פיקס. כל מושלם. יש רק בעיה קטנה. אני עושה כל מה שהיא מצפה, אבל מבאס אותי שזה מה שהיא מצפה. אבל לא בא לי הדבר הזה לעשות אותו. אני מתוסכל מזה. אז אני עושה הכל. כלומר, אין בעיה של סלח לנו כי היא נוכחת בחיי. ואין בעיה של מחל לנו כי עשיתי את כל החובות. אבל יש בעיה של כפר לנו, כי הלב התלכלך, כי הלב הוא לא רוצה להיות שם, לא נעים לי החובות שאני עושה לך, לא נעים לך החובות שאת עושה כלפיי, לא, זה לא נעים לנו. ואז נצברים במערכות הפנימיות שלנו, נצברים לכלוכים, נצברים תסכולים, נצברת תחושה כזאת של אני אנוס על פי הדיבור, אני עושה מה שצריך, אני עומד בחובות, אבל לא בא לי על זה, לא רוצה להיות שם. וזה הרבה יותר עמוק והרבה יותר סודי מאשר הסליחה והמחילה. זה שייך למה באמת נמצא עמוק בלבך. זה צריך כפרה, זה צריך ניקיון, זה טיפול שורש של כל המערכת, זה לא טכני, זה מהותי. זה לא מספיק ששמתי לב שהוא נוכח, ריבונו של עולם, ואמרתי, סלח לנו, זה לא מספיק שאני מצטער על החובות שהפרתי ואני אומר, מחל לנו, אני צריך לנקות את ההרגשה הליבית שהתרחקה ממנו, שלא מרגישה טוב בקשר עם הקדוש ברוך הוא, שמתוסכלת מהציווי האלוקי, שיש לו הכל, זה צריך כפרה, זה מערכת פנימית. המערכת הפנימית היא גם קשורה לשאלה אם אני אחטא, שוב, באותם חטאים שאני מצטער עליהם. כי כל עוד לא ניקיתי, אין לדעת, אולי אני אחזור יום אחד, כי לא ניקיתי. אז אם נעשה סדר, הרמב״ם אומר, כל השנה אתה צריך לקחת אחריות על זה, שאתה לא תחזור. אבל ביום הכיפורים, לא אנחנו מחפרים. העיצומו של יום מחפר, הקדוש ברוך הוא כביכול עושה שטיפה פנימית למערכת. הוא מחפר, לאורך כל השנה אני אבקש סלח לנו, מחל לנו, אין לי אומרה לבקש טהרה במקום הפנימי. ביום הכיפורים כפר לנו.
זה יום שהכהן הגדול נכנס לפני ולפנים. זה יום גם שמנקה אצלנו את הלפני והלפנים. שלום וברכה.